שלום חברים, היום אנחנו ניתן טיפים איך להפסיק לעשן בקלות. הטיפים האלו עזרו לדוד שלי שהיה מעשן כבד 20 שנה בערך. הטיפים מבוססים על חוקים. אתם יודעים שברגע שאתה חוזר על פעולה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, נהיה לך קל יותר לעשות את הפעולה הזאת. אז הטיפ אומר ככה: אתה רוצה לעשן סיגריה שלמה, אתה מעשן חצי סיגריה. רצית סיגריה אחת, מעשן שתי חצאים, ואת החצי השני אתה זורק לפח. מה אתה מתרגל פה? ויתור. אני מוכן לוותר על זה, אני מוכן לוותר על זה, אני מוכן לוותר על זה, אני מוכן לוותר על זה. אתה חוזר על הפעולה הזאת עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בסוף יהיה לך באמת כוחות נפש לוותר על זה. כמו כן, זה עולה כסף, זה עולה 15 שקל, הולך לפח. מתוך 30 שקל חצי הולך לפח. אתה אומר, הבריאות שלי, אני משקיע בבריאות שלי, הבריאות שלי בסדר עדיפות יותר מהסיגריות. מה עוד טוב בשיטה הזאת? אתה לא נלחם בעצמך. רצית לעשן, אתה מעשן, אבל על הדרך אתה מקנה לעצמך דחייה מהדבר הזה. זה פשוט מדהים איך אתה עובד בהרמוניה עם כל החלקים של הגוף, בלי להילחם עם עצמך, בלי להרגיש קושי בדרך. זה פשוט מדהים. טיפ שני, זה ממש להריץ פה בקשה, הלוואי שזה לא יגרה אותי יותר, שזה לא יגרה אותי יותר, שזה לא יגרה אותי יותר, שזה לא יגרה אותי יותר. אתה מבקש להיות בן אדם בריא. כל בן אדם בריא כמעט שמריח ריח של סיגריות, מבחינתו זה ריח של עשן, ריח מסריח, דוחה. אתה מבקש לחזור להיות בן אדם שפוי, בן אדם רגיל, בן אדם שדוחה אותו ריח של סיגריות. ברגע שיש לך תקווה וציפייה ורצון, הגוף שלך ינסה למלא את הרצון הזה. טיפ שלישי, במקום שהכנסנו מוות והשחתה וחורבן, אנחנו נכניס חיים וטוב וסיפוק. אז לוקחים עציץ של נאנה או מנטה, כל מיני עציצים שעושים ריח נעים, ומשקים אותם, הם חיים ואני נהנה מהריח שלהם. כמה פעמים ביום פשוט לבוא, להריח את הריח הנעים שלהם, להכניס חיים בתוך המערכת הזאת שהייתה רגילה לקבל ריח מסריח, להכניס לשם ריח נעים כמתנה על זה שאתה לא מכניס לשם עשן, אתה נותן לך ריח טוב וטוב וסיפוק. זהו חברים, אלו היו שלושה טיפים נגד סיגריות. הטיפים האלו עזרו לדוד שלי שהיה מעשן כבד 20 שנה בערך, וזה עבד לו, הוא הפסיק לעשן. לי הטיפים האלה עבדו בפיצה, הייתי מכור לפיצות, הפסקתי, רציתי לאכול פיצה אחת, הייתי מכין 8 פיצות קטנות, מכל אחת הייתי זורק חצי, מוותר, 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 מוותר. בסוף יש לך כוחות נפש, זה אמור לנבוע מרצון שלך, יש לך כוחות נפש להגיד, זהו, אני מוכן לוותר על זה, זהו, יש לי מספיק כוחות נפש. חברים, אם אתם יודעים שיש מישהו שהסרטון הזה יכול להועיל לו, אנא שתפו את הסרטון. אם אהבתם, תנו לייק, תפרגנו, זה עושה לנו שמח. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. אז אם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון חדש שיעלה. ועד הפעם הבאה, יאללה ביי!